בוקר טוב. נתחיל קודם ממה שקרה ביממה האחרונה. כן, אני לא מתרשם מזה יותר מדי, אבל גם לא צריך להיכנס ללחץ. כבר היו לנו הפצצות הרבה יותר גדולות בסוריה, למשל בחודש מאי, כאשר היה מבצע מאוד גדול. אני מאמין שלבשאר אין עניין להתעסק איתנו. רק אתמול הייתה התקפה בדרום, לא מדווחים את זה אצלנו, ולכן אנחנו חושבים, מי שרואה את התקשורת הישראלית, שאסד ואיראן מתעסקים עם ישראל. זה נכון חלקית. אתמול בדרום דמשק הייתה התקפה של מורדים סורנים שחזרו פתאום ותקפו את מטה המוחברת שם וכנראה פגעו באישיות סורית צבאית, אני לא יודע מה הלך שם. היו פיצוצים, מכונית תופת, יש בעיות באידליב, יש בעיות באפרין, הסולטן ארדואן, האיראנים אין להם כסף, זאת מערכת מאוד בעייתית, אסד אין לו נפט, אין דלק, אין לו כסף לשלם על הדברים הללו. ישראל זה לא הדבר המרכזי. איך מסבירים את הטיל הזה שנורא? כוח אל קודס זה לא משהו מסודר, צבא מסודר, זה גם יכול להיות מישהו שירה, ולדעתי זה הייתה טעות מבחינתם, ואני אתפלא מאוד אם הם יגיבו מעבר למה שהם עשו עד עכשיו. עד הסיבוב הבא, אנחנו ממשיכים, ישראל ממשיכה גם על פי פרסומים זרים, גם על פי מה שדובר צהל אומר, אנחנו פוגעים ביעדים של איראן שם שמרכזים נשק, יש מטוס או שניים שמגיעים אחת ליום, רואים אותם, גם בצהל רואים אותם, הם מרכזים את הנשק בכמה מחסנים, צהל בא אחת לשבועיים, מנקה את זה, ושוב הם מביאים, ושוב מנקים. כמו עוזרת טובה. יש סדר. הם עושים בלגן, ופעם בשבועיים באה עוזרת ומנקה. אפשר לחשוב על האי-רובוט, לעשות אולי איזה שכלול כאן. ומה אתה אומר על העמימות? כמה זמן איראן תמשיך במשחק הזה, אני לא יודע. זה ממש טיפשי, זה לא משתלם לה. אבל בשאר צריך את הנשק הזה. איך הוא יעמוד, איך הוא ישלוט בכלל? כל השטח שהרוסים נתנו לו, 55% משטח סוריה. הוא צריך לשלוט בזה. הוא לא ממש שולט. הקרבות, הגרילה המקומיים האלה, הגרילה המקומית הזאת הולכת ומתרבה. זה לא דבר טוב מבחינתו. המדינה יש לו הרבה צרות. המדינה הזו בכלל מנוהלת? יש שם איזשהו שירות לאזרח? מוקד 106? האזרח זה הדבר האחרון שמעניין את המשטר, הוא צריך לדאוג לעצמו. כפי שאמרתי, בחורף הקשה הזה אין אמצעי חימום, וזה מאוד מטריד גם את האנשים בשטח של בשאר. אין להם כסף. כלומר, צרות גדולות מאוד, גם מבחינת איראן, גם מבחינת בשאר. להערכתי, מה שיכול להיות, וזה צריך לנווט בדיפלומטיה נכונה, ואתם זוכרים, אמרתי לכם גם לפני שנה שאת עזה אפשר לסדר בדיפלומטיה, וזה עבד, פחות או יותר, אבל זה עובד. פה הרוסים צריכים לקחת אחריות על שדה התעופה של דמשק, אזור פעתי אל מזה, והעניינים יכולים להירגע. צריך לבנות את זה. הייתה פסגת, ועידת פסגה ערבית גדולה ומפוארת בביירות, המזון הוכן, המקום הותקן, אבל אף אחד לא בא. ולא הרגשנו. כן, העולם הערבי, לראשונה מאז האביב הערבי, החליט להתכנס ברמת מנהיגיו, ולעשות ריוניון ושמחה גדולה בביירות. והכינו את האולם ואת המלון, ונשיא לבנון הנוצרי מישל אהון התכוון לכבד אותם בהגעתו, וכמו שאמר אברי גלעד, אף אחד לא בא. כמו יום הולדת, שמכינים את התקרובת, איזה עצוב, לא באו. למה הם לא באו? קודם כל באו שניים. אמיר קטר, תמים, שהוא כבר בציר השיעי, למרות שהוא סוני, עם לבנון, ובא נשיא מאוריטניה, שזאת מדינה גדולה, באפריקה, שהייצוא היחיד שלה הוא עד היום עבדים. עבדים. זה מה שהם יודעים לעשות והם עושים את זה. הם מוכרים אותם לסעודיה וכל מיני כאלה. למה אחרים לא באו? קודם כל, לבנון נתפסת יחד עם איראן, בציר השיעי, יחד עם עיראק שגם היא לא הגיעה, ולכן הסונים לא ייתנו להם את הכבוד. אז זה דבר ראשון. שנית, יש את חיזבאללה שם, שהם לא רוצים לכבד אותו. הרי הם סעודיה, מדינות המפרץ, מצרים, זה האויב הכי קשה שלהם. הם תוקפים אותו, מלגלגים עליו. אז למה שיבואו לעזור לו? הם גם מפחדים. אולי יפגעו בהם בביירות. זה לא דבר של מה בכך. אז אנחנו רואים פה את הקרע בעולם הערבי, בין הסונים לבין השיעים, במו עינינו. כלומר, עכשיו, למה העיראקים לא באו למשל? כי הם לא מסוגלים לסבול אחד את השני. עד כדי ככה, האנימוסיטי, השנאה הגדולה. והם לא ראו את זה לפני שהם ארגנו את האירוע? אף אחד לא חשב על זה קודם?
כל אחד מאמר נתן תירוץ למה הוא לא בא, והתירוצים הגיעו עד הרגע האחרון, ואמרו שמזמינים את בשאר. נתתי בבייביסיטר, נכון, ברגע האחרון. נכון, כן. בדיוק. ואמרו שמזמינים את בשאר, ובסוף לא הזמינו אותו, וגם הוא לא בא, הוא רצה מאוד להגיע. הלבנונים רצו לתת לו לגיטימציה. והייתה להם בעיה של סודן, שהיא מסובכת עם מדינות, ולוב. בלוב יש שלוש ממשלות. מי היא הממשלה הלגיטימית? ותימן, האם זה ממשלה הזאת, הממשלה הזאת? וכך שיש המון בעיות, עד כדי כך שאין אפשרות אפילו להתכנס. מה זה אומר? שהעולם הערבי שפעם ראינו אותו לא קיים יותר. הם לא מסוגלים אפילו לשבת סביב שולחן אחד. כתוצאה מכך, מעמדה של ישראל ממשיך לעלות. חלק ממדינות ערב הסוניות יותר קרובות היום לישראל, למרות שהם לא אוהבים את ישראל, יותר קרובות לישראל מאשר למדינות ערב אחרות, מהפחד מאיראן. איראן הייתה נוכחת שם באולם, עם כל העוצמה שלה, כנגד סעודיה, כנגד מצרים, כנגד מדינות אחרות. הנושא הפלסטיני, שפעם ייחד אותם, כבר לא קיים. זה לא מעניין אותם. והייתה הודעת סיכום, והם אפילו הצטלמו. אגב, הגיעו משלחות, אבל נמוכות דרג. עשו הודעת סיכום שאמרו, כן, נושא הפלסטינאים זה מס שפתיים. זה אפרופו הנסיעה של ראש הממשלה לצ'אד. מה לנו בצ'אד? קיימת מדינה כזאת באפריקה, ואפילו היא גדולה מאוד בשטחה. כן, אין סוף בדיחות על הצ'אד. שמאלי בצ'אד. ויושבת על סודן ועל לוב, וזה נותן לנו תצפית מהטרסה על נקודות חולשה באפריקה, אגב גם אפשרות לבלום את ההגירה לאירופה, ואז יש לנו מעמד מול האירופים, כי הצ'אדים רוצים איכשהו ליצור שם איזה גדר. צ'אד סובלת מטרור איסלאמי ולכן היא מגיעה אלינו, והטרור שהיה עכשיו כנגד חיילים צ'אדים זה לא דבר חדש, כך שזה נותן לנו גם מדינה מוסלמית, גם מדינה אפריקאית נוספת, וגם מדינה שקשורה בטבורה לעולם הערבי. זו עוד חוליה. הרי מה המשמעות של דיפלומטיה? להתחבר, להתחבר, לפתוח דלתות, לא להסתגר. תמיד שיש צרה, וזה טוב לכל אחד מהצופים שלנו חלילה, שנניח מישהו מפוטר, אז יש נטייה להסתגר בחדר ואני שונא את כל העולם. טעות גדולה, זה בעיקר אגב אצל גברים. טעות גדולה, לצאת החוצה, להיפתח, ואם אין עבודה, להתנדב. ממש כך, וזה מה שאנחנו עושים, פותחים כל הזמן אפיקים מפני שהזמנים נוחים לנו. צ'אד אגב נותנת אפשרות לטוס לדרום אמריקה באפשרות מהירה יותר, הנה. וגם הנתיבים, והיום נדמה לי נפתח שדה התעופה הבינלאומי השני באילת, שנקרא רמון, אז כך שיש פה התעצמות, התעצמות שמדינות ערב לא אוהבות. זה לא שהן אוהבות את ישראל, אבל הן שונאות גורמים אחרים, איראן, אנושים יותר. וזה הכלל שמלווה אותנו, וזה אני מסיים, אני רואה כבר את הזוזה. זוזה. הם שונאים אחד את השני. כן, יותר משהם שונאים אותנו. עוד מעט תהפכו פה במחנות, כמו ש... תגלגלו אותך החוצה. הפינה נגמרה, מחבים אורות. שונאים אחד את השני יותר משהם שונאים אותנו. איך יכול להיות? זה נכס אסטרטגי גדול. הם לא אוהבים אותנו, אבל הם שונאים אחד את השני יותר. זה פוגע בי, זה פוגע בי שיש מישהו שהם שונאים יותר ממני. אני אוהב להיות הכי שנוא. אתה אומר, אנחנו כבר לא הילד המוקצה וזה, איבדנו את מעמדנו. אבל ברוך השם, באירופה אנחנו הכי שנואים. לא בהכרח. דווקא באירופה, מדינה אחר מדינה, ימין העמוק עולה, מגלה אותנו, והוא בעד ירושלים, והוא בעד יהודה ושומרון. אירופה משתנה לנגד העיניים, ובחודש מאי אנחנו גם נראה את זה. כלומר, המעמד שוודיה, שלנו... שוודיה שדיברנו עליה, שהנה הימין העמוק עולה בה, וייתכן שתתהפך. הקימה ממשלה. הקימה ממשלה, קומוניסטית, סופר סמול. צורה לממשלה הזאת, ממשלת מיעוט, שתלויה בהימנעות של כמה צירים במפלגה אקס-קומוניסטית. כלומר, זאת ממשלה שלא תחזיק מעמד. כל זה כדי למנוע מהשוודים הדמוקרטיים, ג'ימי אקסון, שעלה ל-20% להגיע לשלטון. כמה זמן המבנה הארעי המקרטע הזה יחזיק מעמד? זאת בעיה שלהם. חוסר תפקוד, רק כדי למנוע את הזרמים החדשים שאנחנו...